שלום חברים, צביקה פה עם סרטון מאוד מעניין על שאלות ששאלו אותי לאחרונה. שאלה שחוזרת על עצמה הרבה פעמים זה איך אני בוחר את הרחפן הראשון שלי או את הרחפן השני אפילו. אז אני אנסה לענות עליה פה בתור אחד שיש לו קרוב לעשרה רחפנים שם מאחורי המצלמה. אני יכול להגיד לכם שהדבר הכי חשוב בבחירה של רחפן ראשון זה איזה רחפן אנחנו יכולים לקחת שלמעשה גם אם הוא יחטוף קצת מכות הוא יצליח לשרוד את הטיסה. אז אני אראה לכם בדיוק ממה אני התחלתי. פה מאחוריי נמצא הרחפן הסיימה X8G, שהוא רחפן עצום ממדים ועד היום אולי הרחפן הכי גדול שיש לי. הרחפן הזה במקרה ידע לחטוף מכות, אבל בהחלט לא הייתי אמליץ עליו כרחפן ראשון. אני פשוט רציתי משהו שיודע לסחוב מצלמה, והרחפן הזה בהחלט יודע לעשות את זה בגלל משקלים. אז אנחנו רוצים להתחיל מרחפן קטן. בין הרחפנים הקטנים שאני ממליץ עליהם זה הסופר F. אתם תוכלו לראות אולי קישור בתיאור של הסרטון הזה, אבל בסופו של דבר היתרון של רחפן קטן זה רחפן שאתם יכולים בעצם לרסק, והוא שורד את זה, ולמעשה על חשבון הריסוקים האלו אתם לומדים להטיס ועוברים לרחפנים הגדולים יותר. במקרה שלי, ה-X8G, כמו שאתם רואים פה, פשוט ספג מכות היסטריות ועדיין עובד מצוין, וזה באמת רחפן מאוד אמין של חברת סימה. אם אתם ממיצים ואתם רוצים להתחיל מרחפן שיודע גם לצלם וגם יכול להיות הרחפן הראשון שלכם, בהחלט הייתי מוכן בסדרה של סימה, ה-X5 או ה-X8. ה-X5 טיפה יותר קטן ולכן הוא יותר מומלץ. שני דברים שאני ממליץ לכם לעשות עם רחפנים חדשים בתור מטיסים מתחילים. קודם כל, על החלק האחורי של הרחפן, תמיד תשימו את ה, כמו שאתם רואים פה, את הרצועות הזוהרות, או רצועות זוהרות מצבע אחר, אבל שזה יהיה זוהר, כדי שאתם באוויר תוכלו לראות איפה למעשה האחורה של הרחפן, החלק האחורי של הרחפן. המשמעות של החלק האחורי בגדול אומרת שאתם תוכלו להטיס את הרחפן בצורה ישירה, ולא עם שליטה הפוכה. כשהרחפן נמצא אליכם עם הפנים או עם הסמיילי, כמו במקרה הזה, זה אומר שנדפקתם אם אתם מטיסים מתחילים, כי הכל הפוך. אז בגלל זה אני שמתי סמיילי, אם אני רואה אותו המצב לא טוב. אז אנחנו רוצים להטיס בתור מתחילים, כמו שאתם רואים פה, עם הרצועות מולנו, זה למעשה יאפשר הטסה מאוד קלה של הרחפן. דבר נוסף שאני ממליץ לעשות זה להוריד את המצלמה מהרחפן. אם יש לכם רחפן מצלמה ואתם בהטסות הראשונות, תוציאו את המצלמה, כי אם יקרה משהו לרחפן, כמו שאתם רואים פה על X8, אין מצלמה, הוא הגיע עם מצלמה, הוצאתי אותה, לא רציתי לשבור את המצלמה. אני יכול להגיד לכם מה קרה, שהחזרתי את המצלמה והטסה השנייה שלה היא נשברה, בערך. אז כמו שאתם רואים, מתחילים, מצלמות, לא עובד ביחד, חכו עם זה, תוסיפו את המצלמה בשלב מאוחר יותר, שיש לכם כושר הטסה, שאתם יודעים להתמודד עם מצבים, שאתם מבינים את הרחפן, יש רחפנים, חבר'ה, יש רחפנים שנופלים מהשמיים בלי שום סיבה. יש חברות שלמות שמוצאות רחפנים שאין שום סיבה ויש קצר במעגל והוא נופל מהשמיים. תבינו אם יש לכם את זה ברחפן. אם יש לכם את זה ברחפן, אל תזימו על המצלמה. ויש רחפנים שהבטריה שלהם, הסוללה שלהם, היא לא יציבה. זאת אומרת, יכול להיות שבהטסה אחת אתם תשיגו 9 דקות של הטסה, ובהטסה שנייה אתם תשיגו 5 דקות. ואז ברחפן כזה הייתי נזהר, הייתי בודק קודם כל מהי ההטסה הכי קצרה שהייתה לי, לדוגמה אם זה 5 דקות. לא הייתי מטיס אותו יותר מ-4 דקות עם מצלמה. כי הדבר האחרון שאתם רוצים לראות זה את הגופרו שלכם נופל מהשמיים, והרבה אנשים אומרים לי, לא, אבל צביקה, יש לי מצלמה שיכולה לספוג ריסוקים. בסדר. תספוג את הריסוק הזה בשדה של 1.5 מטר גובה ישביה, ותחפש אותה יחד עם הרחפן. אני מכיר כל כך הרבה אנשים שעבד להם הרחפן בשדות כאלו, שבסופו של דבר זה לא משנה המצלמה שלכם עמידה בריסוקים או לא, אם היא נופלת לתוך מקום שאתם לא יכולים למצוא את הרחפן אחרי זה, זה אבוד. אז זה הטיפים שלי ככה לאנשים שרוצים לבדוק איזה רחפן הם יכולים להתחיל ממנו, וגם ברגע שהתחלתם, מה כדאי לעשות. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק וסאבסקרייב פה ביוטיוב או בפייסבוק, וכמובן אם אתם רוצים לרכוש משהו, מה שהצגתי בסרטונים, זה תמיד יהיה בתיאור. יאללה ביי.